למה אני כותב? למה אני כותב? למה אני כותב? התשובה, אין לי מושג, היא לא לגיטימית. כל אומן מייצר אומנות כדי לייצר לעצמו מוזיאום. חיי נצח, כתיבת יצירה בדיונית, יצירת מערכת אלטרנטיבית לחיים. אתה יוצר היכרות עם דמויות שהן פיקטיביות לגמרי, שהן פרי דמיונך. ספר מדבר על גבריות מנקודת מבט נשית מובהקת. בעלה של הגיבורה, מיקי, הוא נרדם כגיבור, נרדם מכיוון שהוא חוטף כדור. והוא מתעורר כמישהו שהגבריות שלו מוטלת בספק. מצ'ואיזם זה חלק מהמהות שלנו, זה חלק מהסייקי שלנו, של כל חברה אנושית. הספר הזה הוא ספר מאוד מקומי, מאוד מתייחס אלינו. כל הגיבורים מייצגים בעצם תהליך ההתבגרות, או להפך, ההתפגרות של הפרויקט הציוני דרכי. מילים הם חומר גלם. האינסופיות של החיבורים והאסוציאציות שהחיבורים האלה מולידים היא נפלאה בעיניי. הפעולה של הכתיבה היא פעולה של תזוזה בלתי פוסקת, זה כמו לייצר רישום על נייר. זה מוזר, נכון? תוויות שאנחנו מדביקים על עצמנו, אני סופר, אני רופא, אני נהג אוטובוס, המשמעות שלהם היא משמעות פורמלית. ואני בתפסים מעולם לא כתבתי המקצוע הסופר, כי זה לא מקצוע, זה מצב מנטלי מתמשך, בלתי פוסק, כמעט אובססיבי. אתה חייב את זה לעצמך.